אנחנו ממשיכים את החמש דקות שלנו על בריאות, ועד היום אנחנו דיברנו איתכם על חשיבות של רפורמת בריאות, נכון? ויש בה חשיבות מאוד גדולה גם לחיים העתידיים שלנו, כי בעצם רפורמה היא מכינה את עם של אלוהים להיות ראוי ולעמוד בזמנים מאוד קשים שיגיעו לפני כל הבעיות וניסיונות, כדי שאנחנו נגיע בסופו של דבר למלכות השמיים. היום, מהיום אנחנו כבר מתחילים שיעורים פרקטיים, והיום השיעור שלנו נקרא איך מה שאנחנו אוכלים משפיע על המוח שלנו. אוקיי? כי אנחנו דיברנו איתכם שמוח בעצם זה איבר העיקרי בגוף שלנו, זה איבר הכי חשוב בגוף שלנו. זה בעצם המקום מאיפה שמקבלים כל האיברים שלנו האחרים, מקבלים פקודות. לכן אנחנו צריכים להחזיק את האיבר הזה במיטב יכולתו, שהוא יעשה את העבודה שלו מקסימום, כן, שאנחנו, כי בעצם אלן וייט כותבת שתאי מוח זה הערוץ היחידי שהשמיים מתקשרים עם בני אדם, אוקיי? אז אלוהים מתקשר איתנו לא דרך יד או דרך רגל או דרך הגב שלנו, הוא מתקשר איתנו דרך העונה הקדמית שלנו, כן? כי פה אנחנו מקבלים החלטות, ולכן אנחנו צריכים לתחזק את האיבר הזה בצורה נכונה. תגידו, ידוע לכם כמה אחוז מים יש בתוך מוח? 80, 90, מישהו אמר? 85%, נכון. הייתם מאוד קרובים, זה ממש, ממש, זה סביר שיש לכם ידע כזה. המוח שלנו באמת הוא מלא במים, לכן אנחנו זקוקים בשתייה רבה של מים. אבל אם אנחנו נסחט את המוח שלנו ונוציא משם את כל המים, ישארנו דברים אחרים, כן? שמהם בעצם מורכב המוח שלנו, שזה שומנים, זה חלבונים וחומצות אמינו, זה גלוקוז וזה מיקרונוטריאנטים, זאת אומרת מיקרומינרלים כל מיני. ואנחנו לא נספיק לדבר היום על הכל, אבל אנחנו נדבר רק על חלק אחד מהמרכיבים האלה. כמובן שזה לא רק המרכיבים האלה, אבל הם משפיעים על התפקוד של המוח. לדוגמה, כשאנחנו חווים סיוטים בלילה, כן? או שאנחנו, יש לנו שינה טובה במשך היום, אנחנו לוקחים נח, איך אומרים את זה? שנץ, אוקיי. קצר, כן? בצהריים, אם אנחנו חולמים משהו, כן? על כל זה החיים יכולים להיות גם סוגים של האוכל שאנחנו אוכלים, לא רק, אבל גם כמויות. גם הכמויות שלו, אבל לא רק. כן, אז היום אנחנו נדבר על שומנים, שמהם בעצם זה חלק מאוד גדול, 60% מהמוח שלנו שאנחנו מוציאים משם את המים, הוא בנוי משומנים. לכן זה מאוד מאוד חשוב לנו למלא את המיכלים שלנו, כן? אז השומנים הכי חשובים למוח שלנו זה חומצות אומגה, אומגה 3 ואומגה 6, אתם בטח שמעתם על האומגות האלה, כן? ואנחנו צריכים לדעת איזה אוכל אנחנו צריכים לאכול כדי כדי שהם בעצם ייתנו לנו את האפשרות למלא את המיכלים שלנו. אני לקחתי רק את המקורות שהם בעצם באים מן הצומח, כמובן שיש בחי, חי, אוכל חי, אבל אני לקחתי מן הצומח כי זה בעצם מה שאנחנו תומכים בדיאטה כזאת, כן? אז כפי שאתם רואים זה גרעיני דלעת, זה אגוזי מלך, זה בוטנים, זה שמן סויה, שמן קנולה, זה זירי פשטן וגם שמן מזירי פשטן, אבל לא רק. יש גם בכל מיני ירקות, לדוגמה ניצני כרוב, בכרוב לבן יש, בדלעת, בעלים ירוקים כמו לא, לא, זה בגרוזיליה ומנטה וגם שפינת, איך אומרים את זה? טרת. טרת.
בשונית אדומה יש הרבה, כן? יש בזירי קינוע, ויש גם בחרובים. אז זה ממש, אם אנחנו אוכלים את הגוון הזה, אנחנו מקבלים את החומצה אומגה 3. אומגה 3. את כל מה שאני אמרתי, כן, את כל מה שאני אמרתי עד עכשיו. יש גם אומגה 6 שאנחנו צריכים למלא. אומגה 6 אנחנו יכולים למצוא בשמנים, שמנים שעשויים מקורן. דיאס, תודה, מסויה, מבוטנים וגם מזירי סומסום. כל השמנים האלה אנחנו יכולים לשים בתוך הסלטים שלנו, בתוך הדייסות שאנחנו אוכלים וכה הלאה. למה אנחנו בעצם צריכים את השומנים? במה הם מסייעים, השומנים האלה? אתם יודעים שהמוח שלנו בנו מתאים, זה התאים של המוח, קוראים להם נוירונים. ואני שמתי כאן חץ, ואתם רואים שנוירון, בעצם הגוף של התא, הוא עטוף בקרום כזה, אוקיי? שלא נותן לנוזלים שיש בפנים לצאת החוצה, אוקיי? אם קרום יהיה פגוע, אז אתה תפסיק להתקיים. אז שומנים הם מסייעים לכך שהקרום הוא בריא, זאת אומרת, הוא לא נשבר, זה בונה את הקרום של התא. לכן אנחנו, כדי שהמוח שלנו יהיה בריא, אנחנו צריכים לאכול את השומנים האלה. מה? אבל יש שומנים שהם ההפך, הם פוגעים בנו, כן? שזה כל השומנים האלה. זה קוראים להם שומנים טרנס בלתי רבויים. אוקיי? זה שומנים שהם נמצאים בכל מיני עוגות ועוגיות ובספינג'ים. אני אוהבת מאוד ספינג'ים. יותר ברור לדבר, כן? בכל מיני סוכריות. בעצם בבצק שהוא לא אפוי, אלא שהוא מתוגן. אוקיי? בצק מתוגן זה בצק שאיפה שיש שומנים טרנס בלתי רבויים, וזה דבר שהוא לא בריא לנו. אז שאלוהים יברך אותנו לעשות בחירות נכונות, שהמוח שלנו יהיה בריא. תודה. אמן, אמן.